המחזור ה-25 בליגה הלאומית, הפועל ראשון לציון מארחת את הפועל ירושלים כאן באצטדיון הברפלד. קשרי יכול לעלות את זה, זה מה שהוא עושה, והנה נוביל, איזה גובה הוא עולה. זה היה מרשים. ראשון הופכת, תשים לב, הנה, תכף נסביר את זה. במבה פנוי, הכדור הזה אליו, במבה, מסתובב, הנה קצב, כן! הפועל ראשון לציון, עולה ל-1-0 בדקה ה-55, הכניסה של מוחמד במבה, טרפה את הקלפים במשחק הזה, וקצב חוגג שער, גדול, חשוב, מתוק במיוחד, וכובש בפעם השנייה העונה. הנה חטיפת הכדור של מאוריסיו. מאוריסיו כאן בכניסה מאוד בעייתית. הוא רץ כרטיס צהוב אחד והוא יסיים את המשחק הזה וישאיר את הפועל ירושלים בעשרה שחקנים. השופט הרביעי מיד עוטט, אין פה יותר מדי ברירות לדרור כהן. קודם כל חטיפת הכדור שלו והוא לא בא חזק, אין פה כלום. מהזווית הזו הוא לא אשם. רגע, רגע, רגע. הנה הזדמנות של הפועל ירושלים לשער השוויון ועונה! עידן שמש בפעם ה-14 העונה! כובש וקובע אחת אחת כאן באמפלד! זה קורה בדקה ה-87 כשיש לך את הכובש הלוהט ביותר בלאומית, כנראה שאתה יכול להיות רגוע. ודרור כהן מסיים את המשחק, משחק שלישי שבו הפועל ירושלים לא מצליחה לנצח, מוליכת הטבלה.